תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז היום יש לי אורחת מיוחדת שאתם כבר מכירים מסרטון קודם, ואני הולכת לארח אותה שוב. אז בואו ניתן המון אהבה לסבתוש. היי. היום באתי לסבתא להכין קרקרים לצאת כיפור כמו בכל שנה. תכלס הם טעימים לכל ארוחת בוקר, ואפשר גם להשתמש בקמח מלא, והיום אנחנו הולכים להכין אותם לצאת כיפור. אני כל הכיפור מפנטזת על הקרקרים האלה. אז בלי הרבה דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. לוקחים קילו קמח. קילו קמח לתוך הקערה. נוסיף קף של מלח. שקית שמרית. ונערבד. וואו, זה ממש קל. כן. נמיסים מרגרינה אחד. ושני כוסות מים פושרים. ועכשיו לערבב את הבצק. עוברים לידיים. למי שיש מיקסר, יכול לעבוד גם עם המיקסר, עם בבלישה, אין שום בעיה עם זה. עכשיו אנחנו מכסים את הבצק ונותנים לו לתפוח. אז חצי שעה ואנחנו תכף חוזרות. יואו, איזה מוסה! יאללה, תצלם אותי. יאללה. שמע, אני מכינה קרקרים עם סבתוש, היא באה. אוכל! והבצק תפח. תדה! בעצם אנחנו עושים עיגולים כמו הכנה כזה לקרקר, שאחרי זה יהיה לנו בעצם קל לרדד אותם. מה שעושים עכשיו, אנחנו פשוט טובלים בסומסום את הבצק ואנחנו מרדדים. חשוב מאוד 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 שהבצק יהיה כמה שיותר דק, כי אז הקרקר בעצם יהיה הרבה יותר קריספי וקרנצ'י. ונניח את הקרקר על מגש האפייה. אנחנו בעצם מכניסים את זה ישר עכשיו לתנור, אנחנו לא רוצים שהוא יתפח. 200 מעלות, רבע שעה 20 דקות, וזה מוכן וקריספי. סירן, מתי מוכן? ותדאם! אין על הקרקרים של סבתוש, אין. לייק אם אהבתם את הסרטון. ו... ותירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה אתם הכי אוהבים לאכול בצאת כיפור. ביי יוש, נתראה בסרטון הבא.